במשטרה ובשבק טוענים כי האיש הזה, עבד אל קדר אטרש, סטודנט באוניברסיטת חיפה, הקים לאחרונה חוליית טרור שבה חמישה ערבים ישראלים מהכפר דבוריה, שתכננה לבצע פיגועים ולחטוף כלי נשק מחיילים ושוטרים, תושבי הכפר. אני אומר שטויות במיץ עגבניות. כל דבר עושים רעש, סתם. הבן שלי לא יחשוב בחלומות השחורים שלו על דבר כזה. אחד היעדים של החוליה היה פגיעה בשוטרים מנקודת המשטרה שבכפר. שניים מהם כבר סומנו על ידי החוליה. הם מזהים את הקמת הנקודה, תחנת המשטרה בדבוריה, כאיזשהו תקיעת יתד של השלטונות בדבוריה. זה לא עולה בקנה אחד עם אותה התארגנות שלהם. החשודים שזכו לכינוי חוליית ספטמבר הושפעו מפורומים שבהם עטיפים אישי דת קיצוניים נגד ישראל והמערב, וגם מדבריו של השייח נאזם סחפה, ראש תנועת אנצר אללה שהוצא אל מחוץ לחוק. השייח נאזם עלה לכותרות כשהתברר שרוצחיו של נהג המונית יפים ויינשטיין הושפעו מנאומיו. הבחורים הקימו אתר אינטרנט ופייסבוק, הכינו מאמרים שנוגעים לאמונה שלהם, ובין היתר גם הייתה בכוונתם להוציא לפועל פיגועים בהתאם לתכנונים שביצעו. אני יודע שאין כזה ארגון שנקרא אנסר אללה. אני זורק פה אתגר, אדרבה שיוכיחו שיש כזה ארגון. מפקד מחוז צפון ניצב רוני עטיה אומר היום כי חשיפת החוליה מנע ברגע האחרון פגיעה בחפים מפשע. גורמים במשטרה מזהירים כי בשטח מתארגנות עוד חבורות של ערבים ישראלים משכילים שמושפעים מדי יום מאישי דת קיצוניים המפיצים את משנתם בפורומים באינטרנט. בהמשך חדשות 10, בדיקה מיוחדת, פערי המחירים.